אחד הדגמים הכי נמכרים של סטארבורד זה ה-White Point. הפעם אנחנו נדבר על המידה 9.5, הרוחב 32, זה מגיע ב-152 ליטר. מה שאתם רואים אותי גולש עליו זה קונסטרוקציה אחרת. הגלשן הספציפי הזה זה הדגם שנקרא סטארשוט, הקונסטרוקציה הזולה יותר של סטארבורד, אבל עדיין מדובר בגלשן מאוד קל, מאוד קשיח, עם כל האלמנטים שיש ל-White Point הקלאסי. המידה 9.5 השנה היא מידה שמאפשרת גם לאנשים מאוד גדולים לגלוש על גלשן יחסית קצר ולקבל תחושה במים שניתן לבצע וניתן להזיז את הגלשן על המים. ומצד שני, לכל מי שחפץ בגלשן אולראונד קלאסי שיכול לשלב גם חתירה עם גלייד מגניב וגם ככה כניסה ראשונה לגלים, ה-White Point מידה 9.5 בהחלט מציע את האופציה הזו. יופי של גלשן שני או גלשן ראשון, תלוי במשקל ובגובה שלכם.